שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית 3 ברשת. כמו בכל יום אנחנו מתחילים בעדכון חדשותי קצר ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים והסרטונים מהרשתות החברתיות, כולל ראיונות עם צייצנים מובילים על העניינים הבוערים שעל הפרק. אז בלי לבזבז הרבה זמן נתחיל בעדכון החדשות. ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הבריאות יולי אדלשטיין ביקרו לפני זמן קצר בקופת החולים כללית בזרזיר. הנה היא מעט ממה שנאמר בביקור. אנחנו במצב חירום לאומי. אני רוצה לתת לכם נתון מטלטל. בחודש האחרון, 30 יום האחרונים, מתו במדינת ישראל 1,536 אנשים. 97%, למעלה מ-97% מהם לא היו מחוסנים. פחות מ-3% מהם היו... עוד בנושא הקורונה, בשכונת נווה שאנן בתל אביב, נפתח הבוקר מרכז חיסונים של עיריית תל אביב ובית החולים איכילוב למבקשי מקלט ועובדים זרים. זה בכדי לעודד הגעה למקום, מובטח מראש כי פרטיהם של המגיעים לא יועברו לידי רשות ההגירה. כמו כן, בעקבות ירידה במספר מתחסני המנה הראשונה, משרד הבריאות מרחיב את מבצע החיסונים, כאשר צוותי רפואה ומדע יגיעו במשלחות למקומות עבודה עם ריכוז גילאים צעיר. זאת על מנת להבטיח בצורה מרבית את הנוחות בהליך קבלת החיסונים ולהגביר את ההיענות בקרב הצעירים. לעניין הבא, בית המשפט המחוזי בירושלים דחה היום את בקשת ראש הממשלה בנימין נתניהו להורות לפרקליטות לחשוף חלקים מושחרים ממסמך ובו אישור היועמ"ש הנוגעת לחקירה בתיק 4000. עוד דחה בית המשפט את בקשת בני הזוג אלוביץ' להעביר לידי ההגנה את כתבויות בין השופטת רונית פוזננסקי כץ לבין עורך דין ערן שחם שביט. מספר פעילי מחאה על מות הנער אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, הגיעו במהלך הצהריים למשרדי מח"ש בהר חוצבים בירושלים וקבלו עצמם לכניסה למתחם. הנה הדיווח של כתבנו לענייני ההתיישבות, שריה הרוש. לצערנו לא היה סאונד. אנחנו ממשיכים, עוברים לארצות הברית. היום צפוי להיפתח בסנאט משפט ההדחה השני של הנשיא לשעבר דונלד טראמפ. התביעה מאשימה אותו בהסתה להתקוממות בעקבות ההתפרעויות ההמוניות בגבעת הקפיטול בחודש שעבר, שהסתיימה במותם של 5 אנשים ופציעתם של מאות נוספים. עם זאת, בארצות הברית מעריכים כי טראמפ לא יורשע. עורכי דינו של הנשיא לשעבר טוענים כי מדובר בתיאטרון פוליטי, היות וכאמור טראמפ איננו משמש בתפקיד הנשיא. עכשיו לתחזית מזג האוויר, היום יהיה מעונן חלקית עד בהיר וימשיך להיות חם מהרגיל לעונה. מידות החום צפויות להימשך עד לסוף השבוע, אז תורגש ירידה קלה בטמפרטורות. עד כאן עדכון החדשות, מיד לאחר מכן, 3 ברשת עם כל העדכונים, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, עושים סדר במה שקורה ברשתות החברתיות. פותחים עם סערת הפריצה לבסיס נבטים. נדמה שכבר התרגלנו במידת מה לדרום הפרוע שמתרחש בנגב, אבל אמש הגיעו החיכוכים עם הפזורה הבדואית לסיאם. המשטרה וכוחות צהל ניהלו מצוד אחר חשוד מהפזורה בנגב שגנב מכונית מדימונה ונמלט מהמשטרה. לאחר מכן הוא נבלם בדוקרנים בשער בבסיס נבטים, יצא מהמכונית ונמלט ברגל לתוך שטח הבסיס. לאחר שעות ארוכות של חיפושים, כולל הפעלת גששים וכלים אוויריים, יתרו כוחות צהל והמשטרה נקודה שממנה הצליח החשוד להימלט מהבסיס, לאחר שטיפס על שתי גדרות טייל וגדר בגובה של כ-5 מטרים. אבל את הפורץ הם לא מצאו. עכשיו, בעקבות האירוע, רשת סערה, הנה היא למשל העיתונאי רועי שרון, שצייץ הלילה במהלך החיפושים אחר החשוד, לא יודע איך ייגמר הערב בנבטים, אבל ברור שבסוף הבדואי הזה יטבע את חיל האוויר ויזכה. יכול להיות. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' הגיב לציוץ הזה בדיוק וכתב, אם זה לא היה עצוב, היינו צוחקים. אובדן הריבונות והמשילות של המדינה אל מול כנופיות הבדואים בנגב זה איום אסטרטגי שדורש מענה כולל ורציני. כשהקמנו את רגבים, הזהרנו שאם המדינה לא תפעל מהר מאוד לשם זה יגיע. למרבה הצער צדקנו, עכשיו הגיע הזמן לטפל, מוטב מאוחר מלעולם לא. צחי דבוש מגלי צהל צייץ בציניות על האירוע בנוסף.
הוא כתב, צהל חסר עונים מול כנופיית בדואים, אחרי צהלים ובסיס בדרום. עכשיו הגיע תורו של חיל האוויר לספק קצת שלל לכנופיות השודדים מהבזורה. לקראת המעבר של אגף המודיעין לדרום, אולי כדאי להכין תקציב מיוחד לפרוטקשן, כדי שלא ישדדו גם את המחשבים של 8200. כן, גם אלעד אומינר מאתר כיפה צייץ, חייל מאבד ציוד צבאי, תגובת צהל, משפט, מגד, מחבוש, בדואים גונבים ככל העולה על רוחם מבסיס צבאי בדרום, תגובת צהל, צרצרים. כן, אנחנו ממש רואים איך הדברים האלה מתפתחים, זעם מאוד גדול ברשתות, בציוץ אחר אגב, כתב אומינר, לאחר שהתפסו את המחבלים הבדואים מבסיס נבטים, מדינת ישראל תשוב לסורה וזהו. הבדואים ימשיכו לגנוב ומדינת ישראל תמשיך לשחרר מחבלים אחרי שהם סיימו תואר בכלא הישראלי. אל תצפו למשהו אחר. וכך נמשכים ציוצי התסכול לאורך הלילה, מי שגם מאוד לא אהבו את האירוע וגם נלחמים במשך שנים באובדן המשילות בנגב, הם אנשי תנועת רגבים שציצו הלילה בתגובה לדיווח של אור אלר, את הציוץ הבא, מי שלא מטפל בבעיה כשהיא קטנה, צריך להתמודד איתה כשהיא חוצה כל גבול. רק בשבועיים האחרונים נתקלנו בסוגים קשים וחמורים של עבריינות, בתקיפה המינית המזעזעת של ילדה קטנה בביתה, בגניבת תחמושת בבסיס שדה תימן וידוי רימון הלם לעבר חיילים, באירוע השוד בבאר שבע, בגניבת התחמושת וכעת פריצה. מצטרף אלינו כעת, יכין זיק מנהל הפעילות בתנועת רגבים, שלום לך יכין. שלום שלום. אז זה יהיה נכון לומר שאתם שם ברגבים לא מופתעים מהאירועים של אמש. לצערנו אנחנו לא מופתעים בכלל, אנחנו מאוד שמחים שהאירוע קרה בבסיס חיל האוויר, ואולי זה סוף סוף יעלה לתודעה, כי כשזה קורה במשך שנים בשאר בסיסי צהל בדרום, בעיקר בצהלים, הנושא הזה לא מקבל מספיק כותרות, אבל אם נשים לב, האירוע אתמול הוא אחד מסדרה של אירועים שקרו בבסיסי צהל. אנחנו מדברים היום על פריצה וניסיון גניבה מן הגמשים במחנה משמר הנגב, אנחנו מדברים על גניבת תחמושת ותקיפת חיילים, זריקת רימון הלם לחיילים בשדה תימן, אנחנו מדברים על הגניבה של 93 אלף קליעים מבסיס צהלים לפני כמה שבועות, וזה בלי קשר לשאר הבריינות שאנחנו נתקלים בה בנגב, בכל יום, השחתה של בית הקברות בנבטים, הפריצה לבית ופגיעה בילדה באחד מיישובים סמוכי פזורה, ובעצם האקס-טריטוריה שמדינת ישראל בנתה בנגב מתפוצץ לנו עכשיו בפנים. כן, אז בוא באמת תספר לנו על המאבק שלכם בתנועה למען המשילות בנגב, מה הוא כולל, למי אתם פונים ומה התגובות שאתם מקבלים? בעצם מה שקרה בנגב זה שמדינת ישראל החליטה לא לטפל בנגב. האוכלוסייה הבדואית, אוכלוסייה שמורכב לטפל בה מסיבות כאלה ואחרות, ולכן מדינת ישראל פשוט העדיפה להעלים עין, ואפשרה בעצם גם את התפתחות הפזורה הבלתי חוקית, בעצם השתלטות על אלפי אלפי דונמים בנגב באמצעות בנייה בלתי חוקית, וכמובן שאם אתה משחרר את הרסם במקום אחד, זה לא נעצר שם, ואנחנו עדים לתופעות קשות נוספות, ששם מתפתח גם פעולות של הברחה, של פשיעה, של אלימות, של השתוללות בכבישים. אנחנו מציעים בתנועת רגבים גם פתרון נקודתי לבעיות מסוימות, כמו בעיית הפריצה לבסיסי הדרום והתקיפת החיילים בצהלים ובבסיסים אחרים, אבל בעיקר מבינים שהטיפול צריך להתחיל בתופעת הבנייה הבלתי חוקית. ברגע שאנחנו נכריז שהנגב הוא חלק ממדינת ישראל, וכלל החוקים שחלים בכל מדינת ישראל חלים גם בנגב, לרבות חוקי התכנון והבנייה, ומדינת ישראל תשכיל להכניס את הפזורה לתוך יישובים קיימים, הן בשימוש בגזרים, זה בסדר, מותר לתת פיצויים או הטבות ודברים כאלה, אבל גם לא לפחד להשתמש במקלות של פינוי בכוח וכו', רק אז מדינת ישראל תצליח להחזיר את הריבונות לנגב ואת השקט והביטחון לתושבי הנגב. אז בואו באמת תגיד לנו, כשאתם פונים לנבחרי ציבור, מה התגובות שאתם מקבלים? תראה, בסוף רוב נבחרי הציבור שאנחנו נפגשים איתם, קודם כל כשאנחנו לוקחים אותם לסיור בדרום, הם מזדעזעים מכיף התופעה. זאת אומרת, בסוף חלק גדול מנבחרי הציבור שלנו לא מכיר את התופעה בצורה עמוקה מספיק, ואנחנו משתדלים כמובן להביא אותם לשטח, לבוא ולראות גם את הבנייה הבלתי חוקית, גם להסביר על הפשיעה המשתוללת, גם על הפגיעה הסביבתית,
גם על תופעת הפוליגמיה ועוד ועוד תופעות. הם כולם מתחייבים לעזור לנו, אבל לצערנו כל עוד ממשלת ישראל לא תשים את זה גבוה בסדר העדיפויות שלה, ותהיה מוכנה לנקוט בצעדים קשים כדי להביא את הסדר לנגב, ואנחנו לא נראה שינוי. לא מספיק רק לצאת בהצהרות, או לבוא עם תוכניות של דובוני אכפת לי עם כל מיני עטבות, אנחנו צריכים להיות מוכנים לבוא ביד קשה עם תוכנית מקיפה, גם עם עטבות, אבל גם עם להכניס את המשטרה פנימה, להכניס לצבא פנימה, יחידות האכיפה, הריסת מבנים לא חוקיים וכו' וכו', רק שתבוא תוכנית כוללת לנגב, אנחנו אולי נוכל לראות שינוי כיוון. כן. יכין זיק, תנועת רגבים, אני מודה לך מאוד, ואני כמובן מקווה ביחד איתך שהמצב הזה ישתנה. תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו לעניין הבא, ריבונות ישראלית ברמת הגולן. לאחרונה נראה שכהונתו של הנשיא החדש ביידן נטילה צל גדול על יחסי ישראל-ארצות הברית, במיוחד בהשוואה ליחסים החמים עם ממשל טראמפ. הלילה נשאל מזכיר המדינה האמריקני החדש אנטוני בליקן בריאיון על הכרתו של ממשל טראמפ ברמת הגולן כשטח ישראלי. תשובתו הייתה מעורפלת ביותר, לדבריו כעניין מעשי. לשליטה בגולן במצב הנוכחי יש חשיבות אמיתית לביטחון ישראל. עם זאת, שאלות משפטיות, הוא אומר, על הזכות בשטח הן משהו אחר, וצריך לבחון אותן לאורך זמן אם המצב ישתנה בסוריה. זה משהו, הוא אומר, שאנחנו מסתכלים עליו, אבל אנחנו עדיין לא קרובים לשם. עכשיו, התשובה הזו של מזכיר המדינה האמריקני החדש עוררה כעס ודאגה בקרב מחנה הימין בישראל. לשכת ראש הממשלה מסרה לפני זמן קצר כי רמת הגולן תישאר לעד חלק ממדינת ישראל, ועוד גורמים במחנה הימין הגיבו לאמירות הללו, בין היתר גם בציוצים. הנה יושב ראש תקווה חדשה גדעון סער שצייץ, ביוזמתו של ראש הממשלה מנחם בגין, הוא אומר, הכילה הכנסת את החוק הישראלי על רמת הגולן לפני 40 שנה. הגולן יהיה תמיד חלק בלתי נפרד מישראל. ממשלה בראשותי, הוא אומר, תחזק ותגדיל את ההתיישבות שלנו ברמת הגולן. כן, עוד הבטחות בחירות של גדעון סער, למרות הסקרים שאומרים מעט אחרת לגבי ממשלה בראשותו. עוד מישהו שמנסה לקפוץ על השלל הפוליטי וגם לוטש את עיניו לעבר כיסא ראש הממשלה, הוא נפתלי בנט. הוא כותב בציוץ שלו, רמת הגולן היא חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. מה שיקבע את עתיד ארצנו הן פעולות ישראל ולא מילים. ממשלת ישראל בראשותי תפעל לחיזוק אחיזתנו ברמת הגולן, בשומרון, בבקעה וביהודה ובשאר חלקי הארץ. כן, אז יש לנו כאן שני ראשי ממשלות פוטנציאליים שמבטיחים לנו לחזק את הגולן. אולי שווה קודם להתחזק בסקרים, אבל הכוונה טובה לפחות זה. אגב, מי שעוד התייחסה לרעיון המתוקשר של בלינקן היא אופיר דיין. הנה היא כתבה בתחילה בעניין הריבונות על ירושלים, שגם על כך דובר. הדמוקרטים יכולים להגיד מה שירצו על טראמפ, אך נראה לי שבסתר ליבם הם מודים לו שעשה את הצעד הזה, שגם הם רצו בו, אך לא היה להם את האומץ לבצע. ואז היא הוסיפה בעניין הגולן, והיא אמרה, על הגולן וההתנחלויות, נגיד, הם פחות מודים לדעתי. מזל שריבונות ישראלית נקבעת לפי מעשים ישראליים, ולא על פי מילים אמריקאיות. אופיר דיין נמצאת איתנו ממש עכשיו בזום. שלום אופיר, בואי ספרי לנו מעט מה דעתך על הרעיון הזה של בלינקן אתמול. צהריים טובים, שי. קודם כל, אני חושבת שאם בלינקן היום יפתח את ערוץ 20, הוא יהיה מאוד מופתע. אני לא חושבת שהוא ציפה שהרעיון הזה יעשה כאלה עדים, אני חושבת שהוא ניסה להיות מאוד מאוד זהיר. ובכל זאת, זה מראה סממן מדאיג לגבי איך שהם חושבים על זה. אבל אני רוצה לסייג את זה בשני דברים. קודם כל, חשוב להגיד שזה מאכזב, ההכרה של טראמפ בגולן הייתה חשובה, ומאכזב שממשל ביידן לא רואה את זה באותה צורה, אבל אני רוצה ככה להגיד כמה דברים שיכולים קצת להרגיע אותנו. קודם כל, בלינקן מדבר על כשהמצב בסוריה ישתנה, שאסד לא יהיה יותר בשלטון, נראה לי שגם אתה, גם אני וגם הצופים מבינים שלאסד אין תוכניות לא להיות יותר בשלטון, לאיראן אין תוכניות להפסיק לחדור
לחזור לסוריה ולראות משם טילים, ולכן היום בו ארצות הברית תצטרך באמת להביע את דעתה בסוגיה הזאת רחוק מאוד. ודבר שני, כמו שגם כתבתי, אני חושבת שמוטב יהיה במקום להתייחס רק למה שארצות הברית אומרת, אלא גם נתחיל לפעול בשטח. אני חושבת שיש תהליכים חיוביים, רמת הגולן לפי החוק הישראלי, שטח מדינת ישראל, אבל כן חשוב גם לפתח את היישובים שם, וגם לתת לאנשים שחיים שם תחושה שהם חלק משמעותי ממדינת ישראל, גם לא משנה מה בלינקן אומר או לא אומר. כן, ובכל זאת את יודעת שמדובר עדיין על הכרה משפטית שקיבלנו מדונלד טראמפ, בכל זאת יש איזושהי משמעות למעמד המדיני, את לא חוששת שאולי בעצם ממשל ביידן יבטל את אותה הכרה? אני לא חושבת שממשל ביידן יבטל את ההכרה, אני חושבת שהוא היה שמח אם טראמפ לא היה מכיר ברמת הגולן כשטח ישראלי, אבל עכשיו אני לא חושבת שזה משהו שיתבטל, במיוחד בגלל מה שבלינקן בעצמו אמר, שהם יחשבו על זה מחדש רק אם וכאשר המצב הביטחוני ברמת הגולן ובסוריה ישתנה, מה שאנחנו מבינים שלא הולך לקרות בתקופה הקרובה, בטח שלא בארבע שנים הקרובות של ממשל ביידן. ואני חושבת שגם זה יהיה בעיה עבורו לשנות את זה, גם חשוב לזכור, זה אמנם לא ירושלים שהיא בקונצנזוס החי, של יהדות הברית, אבל בכל זאת יהיו לזה השלכות מבחינת הקהילה היהודית בארצות הברית, אם ביידן יחליט לבטל את ההצהרה הזאת, בכל זאת זה נראה מאוד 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 רע, ולדעתי הוא ימנע מזה. אם אפשר להוסיף עוד משהו אחד, קצר, אני חושבת שבכלל לא היינו צריכים להגיע לנקודה הזאת, זה לא היה מחייב המציאות, אני חושבת שהזנחנו את הקשר עם המפלגה הדמוקרטית, ולכן אנחנו, זה אחת מהסיבות שבגללן אנחנו במצב הזה, ואני חושבת שאולי במקום לשבת כאן ולדבר על מה נעשה אם יבטלו את ההצהרה, כדאי באמת להתחיל להתקרב יותר לממשל הדמוקרטי, ולשבת לשכנע אותם למה זאת תהיה טעות לבטל אותם, מתוך ערכים, לא מתוך תועלת פוליטית, ואז בעתיד נוכל להימנע בכלל מאמירות כאלה, וזה בכלל יהיה נהדר. כן. הבנתי אותך, אופיר, בכל זאת נגיד שגם במפלגה הדמוקרטית יש אנשים שמאוד מאוד קשה לדעתי לייצר איתם קשרים. אני מסכימה, זה לא יהיה פשוט. כן, בכל זאת אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה. תודה רבה, אופיר דיין. תודה רבה. אנחנו ממשיכים רגע לפני סיום, ציוץ שריגש אותנו. לפני שש שנים הלך לעולמו הסופר, העיתונאי וחבר הכנסת מטעם הבית היהודי, אורי אורבך, זיכרונו לברכה, לאחר מאבק במחלה קשה. מפלגת הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ' שהעלתה היום לרשתות, סרטון מרגש לזכרו. כל הפוליטיקה והפריימריס והשטויות, הכל זה חשוב, ונדמה לך באותה שנייה שזה הכי חשוב בעולם, הכל בשביל קיומו של עולם, בדרכה של תורה, בדרכה של אהבת הבריות, אהבת ישראל, אהבת הארץ. כן, בהחלט מרגש, יהי זכרו ברוך. זהו, עד כאן להיום, שלוש ברשת, תודה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה, מיד אחרינו, 20 לייב עם הלל ביטון רוזן. שלוש ברשת, להתראות.